בשיטת All on 4, All on 6, אנחנו נשתמש בדרך כלל לשיקום של לסת שלמה, כשאנחנו מקבלים קשת שלמה שהולכת מצד לצד. באותם מקרים בהם אין עצם אחורית, אם זה בלסת העליונה, הסינוס מאוד גדול ולא מאפשר הכנסה של שתלים לתוכו, אלא אם נעשה הרמת סינוס, או בלסת התחתונה, החלק האחורי באזור התוכנות, העצם מספגה, ועל מנת לשקם שם צריך לעשות בניית עצם, ניתן לדלג על כל הדבר הזה ולחסוך את הצורך בהרמת סינוס או בניית עצם על ידי השתלה בשיטת All on 4, All on 6 עם שתלים בהטייה. בדרך כלל אנחנו נעשה את זה בלסתות שלמות, כלומר בקשת שלמה. כשאנחנו עושים את הסריקה של ה-CT, אנחנו יכולים לראות האם יש אפשרות להשתיל שתל באלכסון, ואפשר אפילו בצורה וירטואלית להשתיל את השתל הזה ולראות אם יש לו מקום ואיזה תמיכה הוא ייתן. שיקום על ידי All on 4 מתאים לאותם אנשים שחסרה להם בעצם עצם אחורית. מאחר וחסרה עצם אחורית, נשתמש באותם שתלים בהטייה ונקבל שיקום פה מלא. אצל אנשים שיש להם את העצם האחורית, אנחנו נשים גם שתלים מאחורה. אבל זה בהחלט חוסך ומפחית הרבה זמן, כסף ותופעות לוואי.